כולם לקום בבקשה. אל תדאגו, לא שרים התקווה. תעמדו, תעמדו. כולם לעמוד. לעמוד, לעמוד, לעמוד. כולם לעמוד. לעמוד, לא שרים, אל תדאגו. כולם לעמוד. בבקשה, אדוני. אני לא מבקש משהו מסובך, לעמוד. כן, גברתי, אם את צריכה עזרן... יופי, את מסתדרת. עכשיו אני מבקש מכולם להישען על רגל שמאל לכמה שניות, לעבור לרגל ימין. או בסדר הפוך, אני קצת מתקשה עם שמאל וימין. 5, 6, 7, לשבת, תודה רבה. שמי אמיר רובין. יש לי שתי התמחויות. התרגיל הזה ישולב בהרצאה, תדאגו. יש לי שתי התמחויות. איך לא שומעים? את הבריטון שלי שומעים גם מחוץ לעולם. יש לי שתי התמחויות, ההתמחות הראשונה היא להחליף את מפרקי הברך והירך. ההתמחות השנייה והיותר מסובכת וקשה, שאני עדיין מתלמד בה, היא לא להחליף את מפרקי הברך והירך. אני עוסק בעשור האחרון במחקר מעמיק ופרויקטים ברמה של בית החולים ומעבר לו, של לימוד הנושא, ומה שאני מגלה, שכשאנחנו מנסים לטפל בבעיה, אנחנו צריכים להבין אותה. אז אני אתחיל מבעיה קלה שכולנו מכירים. יש כאן מישהו שלא שמע על דלקת ריאות? שירים את היד, מי שלא שמע. יש כאן מישהו שחווה דלקת ריאות? אדוני, אתה יודע ממה נגרמת דלקת ריאות? מזיהום, בדיוק, בדרך כלל של חיידק. ואיך מטפלים בדלקת ריאות? אנטיביוטיקה. עכשיו, אם אתה ג'ינג'י, מטפלים אחרת? לא. גבוה ושמן, אותה אנטיביוטיקה. צעיר ומבוגר, אותה אנטיביוטיקה. יש בעיה פשוטה וטיפול פשוט. מה אתם אומרים על כאב? כשאנחנו מדברים על כאב, הגורם הוא... ומה גורם לדלקת? מתחיל כבר לגמגם, ושמעתי את התשובה הנכונה. המחקר בכאב מפגר בעשרות שנים אחרי המחקר על זיהומים. והתשובה הכי מדויקת להסבר של כאב זה אנחנו לא יודעים. ברור לנו שאם אנחנו לא מבינים מהי הבעיה, אז טיפול בנוגדי כאב לא יפתור אותה מהשורש. אבל יש לנו ידע שהולך ומתקדם, והעשור האחרון ראה מהפכות בהבנה של הכאב, וכדי להבין את המהפכה הזאת צריך לדבר בכלל על מה זה תחושה. אנחנו מתחילים מזה שתחושה היא תופעה חשמלית. יש לנו מיקרופונים בתוך האיברים שלנו, בקצה האצבע, במרפק, בכתף, בכל מקום בגוף, יש לנו את המיקרופונים הקטנים האלה, קולטנים, רצפטורים, שהם מפעילים זרם חשמלי, באמת זרם חשמלי. יש זרם חשמלי שהוא מושפע מריכוזים של אטומים טעונים חשמלית, והמיקרופונים האלה מופעלים כל אחד לפי מה שתכנתו אותו. המיקרופון הזה מתוכנת לפעול כשהוא מרגיש ויברציה של אוויר. יש לנו מיקרופונים שרגישים לוויברציה של האור, נותנים לו תחושה של רעד, ומיקרופונים שונים מהמיקרופונים של לחץ, שהם מיקרופונים שונים מהמיקרופונים של חום וקור, ויש גם כאלה נפרדים, קולטנים, לכאב. הכאב היומיומי שאנחנו מכירים, הכאב הקטן שנגרם ממכה באיזה פינה של שולחן, מדקירה של מחט, נוצר מהפעלה ישירה של מיקרופון שמתוכנן לחוש כאב. המיקרופון הזה מזרים זרם חשמלי לתחנת ממסר בחוט השדרה, משם למוח. המוח חושב, רגע, קיבלתי עכשיו זרם חשמלי, מה הוא אומר? האם זה ריח נעים של ורד? האם זה מראה נעים של נערה צעירה? לא, זה כאב בערך פה, וככה וככה הוא עושה לי. זה הכאב היומיומי הקטן, אבל זה לא כאב שאנחנו הרופאים פוגשים במרפאה שלנו. אף אחד לא בא אלינו למרפאה כמעט אף פעם, מזה שהוא קיבל מכה מהפינה של השולחן, הוא מגיע אלינו שיש לו את הכאב הממושך. הכאב המושך זה תופעה חשמלית שונה. למה היא דומה? יש כאן מישהי פעם שנחתכה כשהכינה סלט, ואני בכוונה שואל מישהי. כן. אם זה היה חתך מספיק עמוק, אז אולי שמתם לב שלא רק המקום של החתך כואב. כל האצבע כואבת, ולפעמים כל היד, וזה יכול להקרין וכמו פעימות כאלה. הכאב הזה הוא כאב הרבה מעבר לנזק. אני לא מרגיש את המקום של המכה. לא רק המיקרופונים באזור של הפצע מופעלים, גם מיקרופונים באזורים מרוחקים. יש שינוי בצורת הפעלה של המיקרופונים מסביב לפצע, משהו גורם לווליום שלהם לעלות ולהיות יותר רגישים, עד שהם גורמים לתחושה של לחץ ותנועה להיות מתורגמת לתחושה של כאב. זה כמו שאני אדבר בקול
הנמוך והמרשים שלי, ופתאום ישמעו קול של ילד, משהו פה מעוות. הדבר העיקרי שגורם לזה, זה התגובה החיסונית. בכוונה אני אומר תגובה חיסונית ולא דלקת, כי ברגע שאני אומר דלקת, אז זה מתחבר באסוציאציה לאיזושהי מחלה שאנשים חושבים שיש לה ישות משל עצמה, שקוראים לה דלקת, שואלים אותי, דוקטור, אתה יכול להסתכל רגע בצילום, אולי יש שם דלקת. ואז אני שואל את הפציינטים שלי, כולם בלי יוצא מן הכלל, אותה תשובה. הם, גברתי, תסבירי לי בבקשה מה זה דלקת. אלה הסימנים של דלקת, נכון, אבל מה במהות של הדלקת היא... זיהום זה טעות מאוד נפוצה, דלקת היא יכולה להיות תגובה של זיהום, אבל זה נדיר, לרוב היא תגובה לדברים אחרים. התשובה הכי חוזרת על עצמה, שאנשים אומרים לי, דלקת זה... נו, כשיש דלקת. אנחנו לא יודעים מה זה דלקת, אז אני אסביר לכם מה זה דלקת. דלקת זו תגובה של מערכת החיסון לכל נזק שיש ברקמה. כשהאור נהיה אדום בשמש, הוא לא נהיה אדום מהשמש. הוא נהיה אדום מהתגובה של מערכת החיסון, שגורמת לכלי הדם להתרחב, כתוצאה מהנזק שהשמש גרמה. זו תגובה של מערכת החיסון. הגרון האדום שלנו הוא לא מהחיידקים. אדם שאין לו מערכת חיסון, הגרון שלו יהיה נפוח ואדום כשהוא יהיה לו זיהום. זו תגובה של מערכת החיסון. התגובה הזאת באה לתקן את הרקמה החולה. תחשבו על פועלים בכביש, שבאים לנקות את הבור שנוצר שם מאיזה פיר, מנקים את השוליים שלו, שמים שם מלט חדש כדי לסתום את החור, אבל בינתיים שמים שלט זהירות עבודות בכביש. הדלקת אומרת לנו, תיזהרו, יש לכם איזושהי פגיעה, עכשיו צריך לנוח, להוציא את היד מהאש, להשאיר אותה קרוב לגוף, לא להזיז אותה, כדי שלא תגרימו לנזק, תנו למערכת התיקון לפעול. כשיש לנו רגישות יתר, אז התחושות רגילות של לחץ ותנועה מתורגמות לכאב, אבל לפעמים השלט הזה, זהירות עבודות בכביש, נהיה ממושך יותר ונשאר שם אחרי שהעבודה נגמרה. יכול להיות שהפצע כבר חלף, אבל החיבורים החשמליים לאורך מסלול הכאב, נשארים בצורה כזאת שאני מרגיש את הלחץ ותנועה ככאב, גם כשהצלקת כבר מתחילה להבריא ויש לי כאב ממושך, וזה מה שאנחנו פוגשים במרפאה שלנו, את הכאב הממושך. אחד הדברים שגורמים לשלט הזה להישאר תקוע במקום שלו, אחד הדברים שגורמים לפועלים להמשיך לנקות את השוליים של הבור, למרות שכבר הם נקיים, ולהמשיך לתקן דבר שהוא כבר מתוקן, ולגרום לדלקת כרונית, זה הכאב בעצמו. וזו תופעה מדהימה שגילו בעשור האחרון, כאב הוא אחד הדברים הכי חשובים שגורמים לכאב. אין כאב בלי דלקת. אנשים שאומרים, תשמע, ואולי יש לי דלקת? אני אומר להם, בטוח יש לך דלקת. אם יש לך כאב, יש לך דלקת. כמתווך בין איזשהו תהליך לבין הכאב. אבל הכאב בעצמו גורם למוח להפעיל סיבים שמפרישים חומרים דלקתיים. והכאב בעצמו גורם לחיבורים החשמליים בחוט השדרה ובמוח לעבוד בצורה כזאת שתהיה רגישות יתר. לכן כאב הוא גורם לכאב. מה קורה בברך שבה יש את מה שאתם קוראים לו ואני משתדל לו, שחיקת סחוס. אני לא יודע אם אתם מכירים את הציור הזה, אנחנו רואים כאן סחוס של ברך, ויש לנו פגמים, נקודות אדומות, במקום שהסחוס יתקלף. למה זה כואב? השחיקה זה התהליך, ולמה השחיקה כואבת? העצמות פוגעות אחת בשנייה, לא נכון. ככה אני גם חשבתי. והייתי מסביר את זה לפציינטים, זה מה שאני למדתי, אבל מחקר מוכיח שזה לא נכון, ואני הייתי מתפעל פעם מהתופעה הזאת. נכנס אליי פציינט, איש מבוגר, ואומר, דוקטור, כואב לי הגב. אני אומר לו, אדוני, אתה יודע שזה מרפאת ברכיים פה. כן, אבל הרופאה שלחה אותי לצילום של ברכיים, ואומרת שהברכיים זאת הבעיה. אני מסתכל על הצילום, אין סחוס. ב-15 שנה האחרונות אין לו סחוס בברכיים. אתם לא צריכים להבין, ברנטגן, העצמות פה ממש, מה זה נוגעות אחת בשנייה? חורצות חריצים אחת בשנייה, אבל הוא אומר, לי כואב הגב, תראה. אני יכול לקרוע, ומי שיש לו פה, יש פה מישהו עם כאבי ברכיים? זה קל לעשות או לא כל כך? בין קשה לבלתי אפשרי, הבן אדם קופץ, רץ, לא כואב לו בברכיים בכלל, כואב לו הגב. איך זה יכול להיות? למה לא כואב לו? זאת השאלה הלא נכונה. השאלה היותר נכונה זה למה כואב לאלה שכואב, כי מאלה שיש להם שחיקה קשה, לשליש אין שום כאב, מאלה שיש להם איזשהו סוג של שחיקה, ל-88% לא כואב. רק 12% מהאנשים שיש להם פגיעה בסחוס של הברך, יודעים על זה. אז אנחנו חושבים על שחיקה ועצמות מתחקרות אחת בשנייה, אז זו דוגמה שמסיתה אותנו לזה שלא הגיוני שלא יכאב. אבל ניקח תופעה ביולוגית אחרת, שהיא הרבה יותר דומה לפגיעה בסחוס. זאת פגיעה ביולוגית, שורשי השיער עם הגיל, כן, עם הזקנה, נכון? כמה שאני יותר מזדקן, יותר מתנוון, שורשי השיער מתנוונים, ככה קוראים לזה, ואז המצח הולך וגובע, ואני רואה כאן אדון, שיש לו מצח קצת גבוה, וזה קרה בערך באיזה גיל?
אז הוא התחיל מאוחר, בדרך כלל זה בין 25 ל-35, השערות קצת מדלדלות והמצח גבוה, אני חושב שזה נורא נאה דרך אגב, אני מקווה שגם לי יהיה כזה יום אחד. ואדון יספר לנו אם זה כואב, זה כואב? לא כואב, וזה נגרם מחיכוך חוזר ונשנה של הראש? יש כאלה שאומרים שזה מהכסדה בצבא, אבל אני ראיתי גם הרבה דוגמאות שזה פשוט קורה עם השנים, ולאו דווקא בגיל המבוגר. באיזשהו גיל יש שעון ביולוגי שאומר, עכשיו לחלק מהאנשים, אופ, תישור. וזה לא כואב, כי השערות נופלות אחת ואחת, אחת אחת. אבל אם לידו אני אקח את היפהפייה הזאת שיושבת, אני לא אעשה את זה, אבל תיאורטית, אני אתפוס את השיער שלה ואתלוש אותו, זה יכאב מאוד. לא רק התלישה תכאב, ייווצר שם פצע במקום, וכשיש פצע, יש דלקת. והדלקת תכאב לה לתקופה ארוכה. ובתקופה הזאת יכול להיות שיווצרו חיבורים חשמליים לא טובים והיא תיווצר לה צלקת כואבת. זה מה שקורה לחלק מהאנשים שיש להם פגיעות בסחוס. אצל רוב האנשים הפגיעה איטית, הדרגתית, הסחוס נושר חתיכה חתיכה והם לא יודעים על זה, הם מגיעים לגיל מופלג, מסתכלים על הברכיים שלהם במקומות, אבל לא כואב להם שום דבר, הם עושים את אותה קריאה שאדון נראה. זה חלק מהאנשים. אצל השאר, יכולה להיות התגובה החיסונית, יכולים להיות החיבורים החשמליים הלא טובים, ונוצרת רגישות יתר, ולא מרגישים את העצמות מתחקרות אחת בשנייה, מרגישים את המיקרופונים על פול ווליום. הם יכולים להיות על ווליום כל כך גבוה, שכל נגיעה קטנה עושה רעש. הם יכולים להיות על ווליום כל כך גבוה, שאפילו אם אני לא אשמיע שום רעש, שיהיה צפצוף, פידבק. והדבר הזה יכול לקרות גם אם הדלקת קצת יורדת. והדבר הזה יכול לקרות בכלל בלי קשר לחומרת הפגיעה בסחוס. יכול להיות אדם שיש לו חריץ קטן בסחוס והוא בכיסא גלגלים, ואדם אחר רוקד דבקה למרות שאין לו סחוס בברך. זה יכול להיות תהליך שהולך ומחמיר, יש שהדלקת הולכת מחמירה. זה יכול להיות תהליך שנשאר אותו דבר, וזה יכול להיות תהליך שמשתפר. רק שליש מהאנשים שיש להם סחוס בברך, שמרגישים אותה, הבעיה הולכת ומחמירה עם השנים. גם ברך, הכאב עצמו הוא דבר שמחמיר את הכאב, וחשיפה חוזרת ונשנית לכאב משמעותי ממושך, גורמת לבעיה להיות יותר חמורה. אבל אני חושב שאתם פחות סקרניים למה גורם לכאב, ויותר מעניין אתכם איך לטפל בו. אם אנחנו מתייחסים לבעיה כבעיה של חיבורים חשמליים לא תקינים ושל דלקת משני הצדדים, אנחנו מחפשים איזושהי תרופת פלא אחת שתיתן לנו פתרון לשניהם. אתם מכירים איזו תרופה כזאת? אבל אתם יודעים מה נושא ההרצאה, אתם יודעים שאני הולך להגיד לכם שפעילות גופנית היא תרופת קסם לכאבים מתמשכים. תרופת קסם במובן שהיא מאוד אוניברסלית, עוזרת בצורה מאוד חזקה להורדת דלקת, ויש לזה מדידות גם מתוך נוזל הברך וגם בדם הסיסטמי, אנחנו רואים בדם ההיקפי, אנחנו רואים ירידה בחומרי הדלקת שיש לנו בגוף, ודרך אגב, כשאנחנו מדברים על מחלות קשות, מחלות שמסוכנות, וראות הפיזיותרפיסטית הזכירה את זה, מחלות לב, סוכרת, יתר לחץ דם, אפילו גידולים, פעילות גופנית יכולה לשפר אותם בגלל שהיא מורידה דלקת, והמחלות האלה קשורות לתהליך דלקתי ממושך. אז פעילות גופנית יכולה לעזור לנו, אבל כאב מפריע לנו ופעילות גופנית, הרי למי שיש לו בעיית ברכיים או בעיה אחרת יכולה לכאוב, לכן אנחנו צריכים למצוא סוג של פעילות שלא מעוררת כאב. הפתרון שנמצא בלב הטיפול בכאב מתמשך, ובין היתר בכאב ברכיים, וזה נכון גם לכאבים אחרים, הוא פעילות גופנית ללא כאב. נשמע פשוט, נכון? אתם יודעים איך מכניסים פיל מתחת לדלת? מישהו מכיר? איך מכניסים פיל מתחת לדלת? שמים אותו במעטפה, השאר כבר פשוט. אז מי שיש לו כאבי ברכיים קשים יודע שלעשות התעמלות בלי כאב, עומד לו איזה שמנדריק על הבמה ואומר לאנשים, תעשו התעמלות בלי כאב. איזה בלי כאב? כל צעד אני מתה מכאבים. בלי כאב אני בקושי הולכת שלושה צעדים, איך הוא יכול לבקש ממני לעשות התעמלות? אין אדם שלא יכול לעשות פעילות גופנית ללא כאב. אני שמעתי על אדם שהיה משותק מצוואר ומטה, מאמן את כושר שלו, לימדה אותו להרחיב את הנחיריים של האף ולעצר אותם. האפקט הוא אפקט ביולוגי-נוירולוגי, לא חייבים לרוץ מרתון. מאמץ, לאדם מסוים, מאמץ קטן מאוד, יכול להיות שווה ערך למאמץ גדול לאדם אחר. לכן הפעילות הזאת היא דבר שמראש אני אומר לכם הוא אפשרי. מי שאומר לי, אני לא יכול, אני מבין, אוקיי, הבן אדם הזה לא רוצה, או לא מבין שהוא יכול. אבל צריך לדעת מראש שיש דברים מאוד מאוד שונים שצריך לעשות כשמחליטים לעשות את זה. דרך ההתמודדות היא משני כיוונים. מצד אחד אנחנו צריכים להתאים את הפעילות למצב, ומצד שני אנחנו צריכים להשתמש בצורה מאוד חכמה
בדברים נגד כאב. סוג הפעילות הוא מאוד חשוב, אני צריך לבחור לי אולי סוג חדש. עד היום רצתי, זה סיפור אמיתי, אני רצתי לא עד היום, עד לפני 4 שנים. מאז שהתפתח לי כאב לאורך הרגל, גיליתי שאני לא יכול לרוץ יותר, אז בחרתי פעילות אחרת, ואני עדיין פעיל מאוד. צריך לבחור את הדרך שבה אני מבצע את הפעילות, ודבר אחרון זה להשתמש נכון באמצעים להפחתת כאב, והשימוש הרגיל באמצעים להפחתת כאב הוא לקחת אותם כשכואב, וזה שימוש לא נכון, אנחנו נדבר על זה עוד רגע. קודם כל צריך לזכור שאין פעילות שבטבע שלה היא מזיקה. אנשים אומרים, לא, לא, אופניים זה לא טוב, זה שוחק את המפרקים, כמו שרעות אמרה, זה לא נכון. אנשים אומרים, ריצה זה גומר את הברכיים, לא נכון. אנשים אומרים שקפיצה במקום זה מסוכן, מדרגות זה לא טוב. כל הדברים האלה הם נכונים מבחינת ביטוי הכאב. אם יש לי בעיה, יש פעילויות שבאופן קלאסי יגרמו לה להתבטא יותר. אבל הם לא, לרוב הם לא הדבר, הפעילויות האלה לא מה שגרם לכאב עצמו. יוצאי הדופן הם חבלות. מי שנופל, נוקע ושובר, יכול לגרם אצלו תהליך שגורם לכאב כרוני. אבל עצם הפעילות לא גורמת לכאב. איזה פעילות טובה לברך? כל דבר שגורם לכאב ולהתנשף, מה שנקרא פעילות אירובית, יחד עם זה תרגילי חיזוק בעיקר של שרירי הירך, אבל גם של שרירי הבטן הגב וגם של פלג גוף העליון, מתיחות ותרגילי שיווי משקל. עכשיו אני חוזר למה שהתחלנו, אני הייתי בריאיון ברדיו ברשת ב', בקפיטריה לפני הריאיון תפסה אותי הריאה החדשות אחת, יש כמה הריאה חדשות בארץ, אז הייתה באמת הר חדשות, והיא הראתה לי, אמרה, דוקטור תסתכל באולטרסאונד שלי בבקשה, אמרתי, אני לא בודק אולטרסאונדים, אני בודק אנשים. בואי ניפגש אחרי הרעיון ואני אבדוק אותך מלמעלה למטה. אתה סתם, אתה נבח. לא, הלכה לשותפה שלי שבא איתי, מאמנת כושר, ואמרה, נו, תסתכלי על אולטרסאונד, אמרה, תעמדי, תעשי ככה, והחדשות היו הרבה יותר טובות, בחיי. היא אמרה שברגע הרגישה הרבה יותר טוב. עצם הפעולה הזאת, שהיא גם הורידה לה את הדלקת, וזה עובד בזמן מאוד קצר, וגם משנה את הדרך שהמוח מפענח את אותו הכאב, הורידה לה את הכאב, באותו רגע. אתם רואים אותי, אני לא עומד מאחורי הבמה כמו העמיתים החזקים שלי, לי יש גב מאוד חלש, אני מקבל כאבים בעמידה במקום מהר מאוד, לכן אני זז כל הזמן, וזה עושה את אותם תהליכים. איזה פעילות אני ממליץ למטופלים שלי? במקום הראשון, הליכה. זה הפעילות הכי זמינה, הכי זולה, המקום שבה עושים אותו, מתחיל מהיציאה מהבית, ובחלק מהמקרים, אפילו בבית עצמו, היו לי פציינטיות שבחודשיים הבאתי אותם מלהיות פחות או יותר מרותקות לכיסא, להליכה מחוץ לבית של 5-10 דקות. על ידי התחלה של הליכה הדרגתית מהסלון למטבח וחזרה. אז הליכה זה המקום הראשון, אנשים שפחות מתאים להם אז אופניים או מכשיר הליכה אליפטי, וגם שחייה יכולה להיות טובה, אבל יש לה קצת בעיה של הנגישות. לאנשים קצת קשה יותר להגיע לבריכה. אבל ללכת זה קשה. אני הולך עם כאב הברך שלי ואני לא ממש מתקדם. אז מה אני מציע? יש דבר שמאוד מקל על כאבי ברכיים, קוראים לו מקל. אבל אני שומע מהרבה פציינטים שמקל זה נורא והיום, זה ממש דבר בלתי נסבל, כי אם אני אלך עם מקל, אדוני הדוקטור הנחמד, אז יחשבו שאני זקן. ואז אני שואל, ובן כמה אתה? 86. זה קורה לי המון, ואנשים אומרים, אנשים באים ואומרים לי, דוקטור, המצב שלי נורא והיום, אני לא מצליח לצאת מהמיטה, אני לא הולך, הכאבים איומים, אני לא זז. אני אומר, אוקיי, תתחיל ללכת, אני לא יכול ללכת, אז תיקח מקל. לא, לא, המצב שלי לא כזה גרוע. אז לאנשים שאומרים שמקל זה מאוד מפריע להם, אני מציע משהו יותר טוב ממקל. אתם יודעים מה יותר טוב ממקל? שני מקלות. מי הייתה אצלי במרפאה כבר? אדון לויזון, אדון לויזון בקהל, תרים את המקלות שלך, בבקשה. אז שני המקלות שאדון לויזון מחזיק קצת הפוך, הם מקלות ההליכה הנורדים, שלהרבה אנשים מביאים מזור לקשיים איומים. המקלות האלה הם ספורט פופולרי מאוד בארצות הצפון, שם כשאנשים הולכים בשלג, זה ספורט נדר, ללכת בשלג עם המגלשיים, וכשהשלג נמס אז הם ממשיכים ללכת עם המקלות האלה. לא תתפסו אדם שמחשיב את עצמו מסתובב בלי המקלות האלה בצפון אירופה, אבל אנחנו משתמשים בזה בארץ, כבר מתחילים חוגי כושר לזה, אבל אנשים עם בעיות גב, ברכיים, כפות רגליים, משתמשים בזה כי זה מוריד 25% מהעומס על הגפיים התחתונות. זה מעלה את קצב שריפת הקלוריות, ואם דיברנו על אפקט הביולוגי של הפעילות הגופנית, הוא נמדד על ידי שריפת קלוריות. גם אנשים רזים נהנים משריפת קלוריות בדרך שבה הביולוגיה עובדת. בנוסף, זה גורם לחיזוק של שרירי הגב, החזה והגב העליון, וזה משפר את היציבה. אם אתם שמתם לב, תופעה מעניינת, אנשים הולכים עם צליעה כדי לברוח מהכאב.
אני חושב שהקדוש ברוך הוא ברא לנו את הצליעה נגד קוצים. באמת, אני לא אומר את זה בצחוק. אני חושב שהאדם תוכנן, כשיש לו פצע ברגל או משהו, לא לשאת משקל, לתת למקום להבריא. הגוף שלנו התרגל לזה, ואנחנו בורחים מהכאב בצליעה של כאב ברך ממושכת, ודופקים את הברך עוד יותר, זה מוכח מדעית, הצליעה מזיקה. אנחנו דופקים את הגב, פוגעים בגפיים האחרות, והצליעה הזאת היא דבר לא בריא. המקל מלמד את המכון שאחראי על דגם ההליכה ללכת יותר ישר, לכן זה דבר מאוד מומלץ. עוד דבר שאפשר לעשות, אפשר להתאים, אמרנו, את צורת הפעילות. הזכיר הרעות את עירנו שמבורכת בעליות וירידות, ואתם תחשבו אחר כך מה יש יותר בירושלים, לדעתי יש הרבה יותר עליות. והזכיר את הפתרון הנפלא של האצטדיונים, ואני יכול כבר להפנות אתכם לגבעת רם, שיש שם האצטדיון שהוא פתוח כל יום מ-6 בבוקר עד 8 בערב, או 10 אפילו אני חושב, חינם אין כסף, במתנס זיו, את מהמתנס? יש מגרשי כדורגל, הרבה פציינטים מספרים שהם פשוט מסתובבים בסיבוב, אפילו פארקים הרבה פעמים ישרים, ויש רחובות שהם מקיפים את הגבעה. הייתה לי פציינטית שאמרה לי שהליכה בעלייה מאוד נעימה לה, בירידה זה נורא והיום, אז היא לוקחת אוטובוס ברחוב ירמיהו עד לקצה, ואז היא עולה את הקצה מהדרך השנייה. זה רק דוגמה אחת. הכל בריא או לא בריא באותה מידה, כואב יותר או פחות לאנשים שונים, ולכן כל אחד מתאים לעצמו. שאלה טובה, ואני לא התכוונתי לענות עליה, והתכוונתי להגיד זה בעצמי. עוד התאמה שאפשר לעשות, זה דבר שנקרא בלשון המקצועית פייסינג, קיצוב. במקום ללכת רצוף שעה, אני מחלק את השעה הזאת לשלושה חלקים של 20 דקות, או אפילו חלקים יותר קטנים עם מנוחות באמצע. מדדו זמן המנוחה שנדרש אחרי עבודה רצופה, הוא יותר קצר מהמנוחות המצטברות אם מחלקים את זה למנות קטנות. האפקט הוא אפקט דומה מאוד גם אם אנחנו חתכנו את ההליכה לשלוש דקות. שלוש דקות מנוחה, שלוש דקות מנוחה, נותן אפקט ביולוגי שעוזר לכאבי הברכיים. הייתה לי פציינטית שהייתה הולכת דווקא כאב שלא היה בברכיים, אלא כאב בירך. הייתה הולכת שעה וחצי בגן סאקר כל יום. אמרתי, וואו, הלוואי עליי שהייתי עושה כל כך הרבה התאמנות. התחיל הכאב, הפסיקה ללכת. שאלתי אותה, תוך כמה זמן כואב לך? היא אמרה, לא יודעת. תנסי, אמר, תלכי חצי שעה, תראי אם כואב לך, למחרת 45 דקות, תראי מתי מגיע הכאב. היא גילתה שזה מתחיל לכאוב ב-45 דקות, ומאז היא הולכת 45 דקות. פשוט נמשיך ללכת, במקום 0, 45 דקות. אז קיצוב זו שיטה, דוגמה נוספת, ויש עוד הרבה דוגמאות איך בעזרת מחשבה אפשר למצוא שיטות הרבה יותר טובות לעשות את הפעילות הגופנית בלי שיהיה כאב. בנוסף, הזרוע השנייה של הטיפול זה שימוש באמצעים להפחתת כאב, ואנשים תמיד חושבים על כדורים. להוריד כאב זה כדור, ויש כדורים חזקים. מסתבר שרוב הכדורים הם לא חזקים, והכדורים החזקים בדרך כלל מטשטשים אותנו, אז קשה לעשות את הפעילות. יש דברים אחרים שעוזרים מאוד. חימום. חימום מוריד דלקת. אם לפני שאני יוצא לפעילות הגופנית, אני אעשה 5 פעמים ככה, אני אעשה 7 פעמים ככה, ואני אקום ואשב מהכיסא כמה פעמים, רמת הדלקת בברך תרד, יהיה יותר קל ללכת. טיפול בחשמל. גם יכול להוריד כאבים, משחות יכולות להוריד כאב בצורה מאוד יעילה. חימום מקומי, אתה שאלת על סאונה, חימום מקומי, היפנים מצאו שבקבוק מים חמים זה מצוין. בקבוק מים חמים על מגבת רטובה עוד יותר טוב, שזה צריך להיות יפני. מסתבר שהלחות גורמת לאפקט של החום להיות יותר חזק, וכנראה זה מה שאנחנו מקבלים במעיינות החמים. וכל התררם שיש מסביב, יש איזה מחקרים על טיפול במעיינות חמים, זה בסך הכל חום רטוב. אז סאונה נותנת בעצם אותו דבר. כל אחד ומה שעושה לו טוב. המחקר אומר שאם אנחנו נותנים לאנשים, אנחנו הרופאים נותנים לאנשים, אם אנחנו נותנים לאנשים המלצה לפעילות גופנית, כשיש להם כאבי ברכיים, רק 60% ינסו לעשות, ורק 10% באמת יצליחו. היום מקובל במדע להגיד לרופאים, אל תיתנו המלצה לפעילות גופנית, תנו מרשם. אני מאמין, וככה אני פעלתי, שאדם צריך תוכנית מסודרת לפעילות גופנית שתהיה מתאימה לו, ובניתי תוכנית גנרית ניתנת להתאמה שנקראת אקטיב תרפיה, והתוכנית אומרת איזה סוגי פעילות באיזה יום, ומה אנחנו עושים בשבוע הראשון, בשבוע השני, בשבוע השלישי, ונותנת שיטה לאיך להתאים את זה. נותנת לכל אחד את הכלים איך הוא יכול להתאים, מאחד שהוא הולך 2-3 צעדים, עד אחד שרץ. כל אחד יכול להתאים לעצמו תוכנית פעילות, אבל אני רואה שיש אנשים שמעבר להתאמה העצמית הזאת, הם צריכים יותר שיתפרו להם באופן אקטיבי את הפעילות הגופנית שמתאימה להם, את הטיפול שיכול לעזור להם, איזה דברים נגד כאב הם ניסו ואיך אפשר לעשות אותם אחרת.
ובשביל זה אנחנו פתחנו בשערי צדק מרפאה שנועדה לאותם אנשים שרוצים התאמה אישית לפתרונות שיש לבעיית כאב שיש להם בברך. ומכיוון שאני מאמין לא רק בדיבורים, מאמין גם במעשים, אז הקמנו קבוצה של הליכה נורדית לאנשים כאבי ברכיים, גב וכפות רגליים, שעוזרת להרבה הרבה אנשים כבר, וכרגע אנחנו עם קבוצות מלאות, אנחנו מקווים לפתוח בקרוב קבוצות נוספות. אז פעילות גופנית שהיא הרבה פעמים מעוררת כאב, היא בעצם ליבת הטיפול בכאבים גם בברכיים גם במקומות אחרים, וכמו כל טיפול אני רוצה שתבינו, לא מדובר בפתרון כזה שעובד אצל כל האנשים ועובד ב-100%. אני מצפה ש-60% מהאנשים שעושים את זה ירגישו שיפור משמעותי, 40% יגידו, תשמע, לא כל כך עוזר לי, לא מצאתי את הפעילות שעוזר לי, ואני בסדר עם זה, כי רוב הטיפולים עוזרים פחות. וחלק מהאנשים יצטרכו לעשות טיפולים אחרים שהם מעבר לפעילות גופנית, אבל אני ממליץ לכל אחד להתחיל מהפעילות הגופנית כפתרון לכאבי השלד שלו, ואם זה לא עזר כאבי השלד שלו, הוא סתם נהיה יותר בריא. תודה רבה.